יש לכם חבר שמשקיע ב-NVIDIA, אבל אם תשאלו אותו מה החברה באמת עושה או יגמגם, שלחו לו את הסרטון הזה. בדקה הקרובה אני אסביר מהי NVIDIA, מה היא שינתה בעולם, ולמה היא הפכה לאחת החברות החשובות ביותר למהפכת ה-AI. אז מה זאת NVIDIA? בפשטות, NVIDIA היא חברה שבונה את המנועים שמאחורי חלק עצום מעולם ה-AI. היא התחילה כחברה שהתמחתה בשבבים גרפיים GPUs, שנועדו בעיקר למשחקי מחשב וגרפיקה. אבל בהמשך התברר שה-GPU שלה, שיודע לבצע המון חישובים במקביל, מתאים בצורה יוצאת דופן גם לאימון מודלים של בינה מלאכותית. NVIDIA בנתה סביב השבבים שלה גם את CUDA, שהיא פלטפורמת תוכנה שמאפשרת למפתחים להשתמש בכוח של ה-GPU להרבה יותר ממשחקים. ופה התחיל היתרון הגדול שלה. היום, כשחברות רוצות לאמן ולהפעיל מערכות AI מתקדמות, הן צריכות כמויות אדירות של כוח חישוב. ו-NVIDIA היא אחת הספקיות המרכזיות של התשתית הזאת. מוצרי הדגל שלה נמצאים בשני עולמות. לצרכן הפרטי יש את ה-GeForce, RTX, ולעולם ה-AI והדאטה סנטרים יש את ה-Blackwell, והדור החדש את ה-VIA Rubin. והדבר הכי חשוב להבין הוא, NVIDIA כבר מזמן לא מוכרת רק כרטיסי מסך. היא מוכרת את התשתית שעליה נבנה עולם ה-AI. עכשיו שלחו את זה לחבר שאומר לכם שהוא משקיע ב-NVIDIA, ותבדקו אם הוא באמת יודע במה הוא השקיע. זה כמובן לא ייעוץ השקעות.